אף אחד לא יושב כאן על הכיסא בטדי, כולם על הרגליים. עידן טל, הכדור מצוין לאלוורס, הנה הכניסה שלו, זה יכול להיות גם שעה, וכן! וירושלים עושה את זה. ההגנה של קופנהגן אפשרה לאלוורס לעשות את הפריצה פנימה ואת הכדור האחרון בתוך הרשת נועץ ברק יצחקי. ירושלים עכשיו עם 1-0 ושוויון 1 בסיכום שני המשחקים. אתה יודע, גם הייתה פה ביתת פאה 11 מטר, תראה פה את ההכשלה, אבל מה זה חשוב, הוא נתן חוק יתרון, הכדור בפנים, שער יפה יפה, מסירה נהדרת של עידן טל מצד אחד לצד שני, אלוורס בפריצה מצוינת, חותכת ההגנה.